זו הייתה מלחמה קשה מאוד, ואם אני חושב על זה היום, לא היה שום טעם להתחיל אותה. זו הייתה מלחמה רעה מאוד, ומחיר הניצחון עדיין צעיר, אבל זה מחיר שיש לו פרי, וזה פרי שצריך לכתוב אותו, אבל אף אחד לא ילך להביא סולם, כולם מחכים למטה שיפול, וכשהוא נופל לוקחים אותו ועושים פרצופים של מסיבה. הצד הרקום עושים ממנו ריבה, כי זו הייתה מלחמה רעה מאוד. והיא הפכה את החדר לכלוב זהב.